אני אפרוץ על הערוץ. לא, אני אשתיל לווירוס במחשב. צפי את זה, נמי, מחר כולם ישכחו מזה. אל תעשרי את עצמך. אני לא אשמה בהכל. טוב, רק מעדכנת, אימא בלופ של החיים, ונמי, את אשמה בהכל כי צחקת. היא לא רוצה לצאת מהמיטה והיא לא רוצה להמשיך עם היוטיוב. אבל אני מטפלת בזה, כי אני המלכה. אני לא חושבת שזה רעיון טוב שאבישג תטפל במצבים רגישים כאלה. כן, וגם מה הפואנטה אם את באה להודיע לנו אם את עושה הכל לבד? בלתי נסבלת. את בלתי נסבלת. מה? נו, תזרמי קצת, יא גם אדם מעצבנת.